שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי בעוד סרטון יומיים, אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ, והיום אנחנו נדבר על המהפכת הרכב החשמלי בשוק הרכב הישראלי וגם העולמי, ויש לזה לצערנו אה, אה, קשר למה שקורה באוקראינה. אז כמו שאנחנו חווינו וחווים על בשרנו כל יום, בשנתיים, שנתיים וחצי האחרונות, של מגפת הקורונה שפשוט שיתקה את כל הנושא של uh, יבוא, יצוא, שינוע, אחורות, מה שנקרא uh, uh, The chain, The supply chain, שרשרת האספקה, זה אחד, אחר כך ברגע שהעולם התחיל להיפתח, הביקוש הוא כל כך עצום שאין מספיק היצע וכמובן שזה יוצר אינפלציה איומה ונוראה בהרבה מקומות בעולם, מחירי דלק עולים כמובן, וכמובן המלחמה האיומה והנוראה באוקראינה של הדיקטטור הנאלח פוטין, שללא שום סיבה החליט שהוא רוצה פשוט לכבוש מדינה שלא רוצה להיות חלק ממנו, שזה אסון. וכתוצאה מכך, מחירי הדלק ממשיכים לעלות. החבית, חבית דלק כבר עלתה מעל 100 דולר, מה שנקרא hovering, מסתובבת סביב ה-100 דולר, אפילו על חבית דלק מהים הצפוני. וכמובן, יש את הדילמה אם לעצור את ה... את האספקה של הדלק מרוסיה, שזה אחת ההכנסות העיקריות שלה, ואז עוד יותר להקפיץ את מחירי הדלק, בעיקר באירופה. אבל זאת דילמה מוסרית שאפשר להתווכח על הפעם בפעם אחרת. בכל מקרה, כל הנושא הזה של מחירי דלק מאמירים. בארה״ב, יש כמה מקומות בקליפורניה, שזה חמי, חמישה-שישה דולרים לגלון, שזה מטורף. זה לפני שנה-שנתיים, המחיר, המחיר של הדלק בארה״ב היה שתיים וחצי דולר, שני דולר לגלון. זה פשוט עצום. בישראל זה כבר שיא של נדמה לי שבע או שמונה שנים. המחירים עולים מעל שבעה שקלים לליטר. אז זה פשוט קטסטרופה. עכשיו, כתוצאה מכך יש הרבה, תמיד שיש מה שנקרא משבר, יש גם הזדמנות לידו. עכשיו, כמובן שאני אישית... לא הייתי צריך את המלחמה הזאת, לא את משבר הקורונה ולא את עליית מחירי הדלק החשמליים כדי לפתוח ערוץ כזה שממריץ ומסביר לאנשים מה היתרונות העצומים שיש לרכבים חשמליים. לי אישית לא צריך, אבל עכשיו זה באמת ייתן לכם, אם יש לכם, אם חיפשתם סיבות, הנה עוד סיבה אחת לעצמאות אנרגטית וחוסר תלות בדלק מיובא מכל מיני מקומות בעולם שהם מפוקפקים. בלשון המעטה הייתי אומר את זה. והחברות הסיניות, ושאני רוצה להגיד החברות הסיניות ששולטות, 53% מרכבי, מהרכבים, החברות החשמליות שמוצרי בעולם באים מסין. נכון שרובם המכריע הוא נמכר בסין, אבל יותר מ-300-320 אלף כלי רכב בשנת 2021 יוצאו מסין לעולם. כמובן טסלה, יש לה חלק עצום, מובילה בעולם, בארצות הברית יש לה שליטה מוחצת של 76% ברכבי ה... <חשמלים> אבל אני מאמין שזו, אם, אם היינו צריכים סיבות, זאת תהיה אולי הסיבה המוחצת למה צריך להיפטר מרכבים דלקיים, ויש סיכוי שישראל ולסין, וכמובן לטסלה, יהיה חלק עצום בזה, שלהפוך את ישראל, אם לא 100% חשמלית, אבל קרובה ל-100% חשמלית, כבר ב-2025. ו... ואיך אני יודע את זה? עכשיו, זה לא אומר שכל הרכבים בישראל ב-2025 יהיו חשמליים, ממש לא, תכף אני אסביר. בנורבגיה כבר עכשיו, הרוב המכריע של רכבים חשמליים חדשים, הם, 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 של רכבים חדשים בנורבגיה הם חשמליים, כלומר כבר הם לא קונים יותר רכבים דלקים, כמובן לממשלה יש... תוכניות עצומות של, של תמריצים לעשות את זה. עדיין, הסך הכול זה בסך הכול 16%, אבל כמובן בתוך 5-10 שנים שרכבים דלקיים, מה שנקרא, יוצאים לגמלאות ומורדים מהכביש, הם מוחלפים רק ברכבים חשמליים. כלומר שתוך 10-15 שנה לא יהיה רכב דלקי על הכביש, ככל שרכבים חשמליים הופכים להיות 100% מה, מהקנייה החדשה, ואין סיבה שזה לא יהיה, שזה לא יהיה בישראל. והדרך... שזה יהפוך להיות מציאות בישראל כמובן, זה כמובן מדיניות ממשלתית. אה, הבנה יותר עמוקה אה, של הציבור שרכב חשמלי הוא משתלם יותר, הוא גם מהנה יותר, צפן מהיר יותר, חסכוני יותר, טוב יותר, בכל, ה, בכל התחומים. וכמובן, אה, הצורך הכלכלי של אנשים שהגיעו למסקנה שלהוציא 7-8 שקלים לליטר דלק זה פשוט דבר מטורף ולא משתלם ואז אם הכניסה המסיבית של רכבים חשמליים מסין, מארצות הברית, טסלה וכמובן מקוריאה, כל, כל הרכבים הקוריאנים הם קיה ואיוניק הם פשוט רכבים יוצאים מן הכלל יביאו למצב שפשוט הגלגל יתהפך ואז ישראל יכולה בתוך זמן קצר מאוד כמו מהפכת האייפון להפוך להיות מעצמה של רכבים חשמליים, 100% חשמליים, ותוך עשר שנים להוצ להוציא לגמלאות את כל הרכבים הדלקיים ולנסוע ול ברכבים חשמליים שהם נקיים וטובים לסביבה. טוב, תודה שספיתם, ונפגש מחר.